עוד אנשים שבהחלט יש להם עניין בנושא הזה. דוד מוטאי, תודה רבה לך שדיברת איתנו. ערב טוב והרבה בריאות. תודה רבה לך, אמיר. תודה. כל טוב לך, הרבה בריאות. שלום שלום. שלום שלום, ועכשיו אנחנו למוקד יד שרה בירושלים, שם נמצא הלל ביטון רוזן, שלום לך. ערב טוב, ערב טוב לצופים בבית. אנחנו נמצאים כאן במוקד המצוקה והחירום של יד שרה. נמצאים כאן ובאמת אנחנו מקבלים כאן דיווחים על אנשים שפונים בכל יום, 24/7, 365 ימים בשנה. ועכשיו בתקופה הזאת גם פונים יותר עקב החשש לקורונה. ואיתי נמצא מנכ"ל יד שרה, מוישי כהן. מוישי, ערב טוב. ערב טוב. מה יש לך לספר לנו בערב זה? מה אנחנו מרגישים בימים האחרונים שונה מבדרך כלל? אנחנו נמצאים, כמו שאמרת, במוקד המצוקה של יד שרה. המוקד הזה פועל 24/7. פונים אליו עשרות אלפי מנויים. זה נכון. אנחנו נמצאים בימים עם חרדות. רמת החרדה עולה בתקופה האחרונה, במיוחד אצל אותם אנשים קשישים, שגם ככה קשה להם. וכאן נמצאים הצוותים הטובים ביותר, שיכולים לעזור להם, ללוות אותם, להקפיץ את מי שצריך, אם זה עזרה רפואית, אם זה עזרה של בן משפחה, או סתם מילה טובה. יד שרה בשבועות האחרונים נערכה בכל הסניפים שלה, עם ציוד, עם קבוצת מתנדבים נפלאה, שזה המקום באמת להודות להם. אנחנו יודעים שאחת הבעיות של הקורונה, שמביאה את האנשים למצב של קשיים בנשימה, יד שרה גייסה כמויות גדולות מאוד, אלפי בלוני חמצן ומחוללי חמצן והפני הקרדיה מוניטור, מכשירי ניטור לאותם אנשים שנמצאים בבית. פנינו לאלל, אלל באמת התגייסה ומטיסה אלינו לישראל בתרומה. כמות גדולה מאוד של ציוד רפואי נשימתי מציל חיים. אנחנו כאן כל השנה. אנחנו נמצאים גם בימים קשים אלו. מוישי, מה בעצם הפניות המיוחדות יותר, השונות יותר שאתם מקבלים בימים האחרונים? איזה בקשות מיוחדות יש לנו להשאלת ציוד שאתם מקבלים? יש את הציוד הרגיל שאותו אנחנו משאילים כל השנה, כולל הציוד הנשימתי. אבל כפי שציינתי, כרגע הדגש הוא על נושא, על הציוד הנשימתי, מחוללי חמצן, קרדיו, פני המוניטור, פולסוקסימטר, כל אותם המכשירים שבעצם יכולים להציל את אותם אנשים שזקוקים למחוללי חמצן, לחמצן בכלל. האם כרגע בתרחישים שלכם, בערכות מצב שאתם מקיימים עם גורמי הרפואה, אתם באמת נערכים לאיזשהו מתן סיוע רציני רחב יותר כבר בתקופה הקצרה? בוודאי. אנחנו נערכים, אנחנו קשובים, אנחנו בקשר ישיר עם כל גורמי הרפואה, עם משרד הבריאות, משרד הרווחה, ואנחנו נערכים לימים קשים יותר, מקווה שזה לא יקרה, אבל אנחנו בהחלט נערכים גם בסניפים, גם עם הצוותים שלנו. יש לנו צוות שינוע של 100 כלי רכב, שלכולם יש אישור מיוחד לנוע בצירי ישראל, עם הציוד המתבקש, אותו ציוד נשימתי מציל חיים, יצרה מחזיקה היום, ללא קשר לקורונה, למעלה מ-6,000 חדרי אשפוז בבתים של אנשים, אותם אנשים שמאושפזים בבית. אין לנו את הפריבילגיה כרגע לבוא ולומר, אנחנו לא יכולים או שאין לנו את הציוד הזה. אנחנו ממשיכים לעשות את זה, ופה אני פונה לציבור, בואו תעזרו לנו לעזור לאזרחי מדינת ישראל. אנחנו חייבים להציל את כולם. פונים אלינו אנשים, הם צריכים בלוני חמצן, מחוללים. אנא, בואו תעזרו לנו ואנחנו נהיה שם אצלהם בבית. מיד. פונים? כן.